יצירה מקומית, שמחים שנשארתם איתנו. שלום לזמר והיוצר חגי גוטמן. היי, שלום, בוקר טוב. תכף אנחנו נשמע ונקשיב לאלבום החדש, אבל אנחנו נפתח עם גילוף בעץ. שלום, אלי אדמית. שלום. גילוף בעץ בעיניך הוא כמו מחול זוגי. נכון. ספר לי על הריקוד היצירתי הזה. אוקיי. זה מחול זוגי של הגזע שאני לוקח לגלף, והדמות שנמצאת במוחי. הגזע, תוך כדי העבודה, פושט מעליו חלקים מיותרים, והדמות לובשת צורה. הדמות ידועה מראש במוחי, אבל הגוונים והטבעות שהעץ יעטה על הדמות לא ידועים ומתבררים רק בסוף. אתה יצאת לפנסיה בשביל לעסוק באומנות. נכון. התאפשר לי לפרוש מהעבודה בגיל 58. בר מזל. כן, ואני מסתפק במה שיש לי מבחינת מחיה, וזה מאפשר לי להקדיש לתחביבים שלי, שבראשם זה הפיסול. למלא את הנפש. כן. אני רוצה לשאול אותך בעצם תכלס על העבודה, על תהליך היצירה. אתה מקבל בולי עץ שיבשו, ומה אתה עושה איתם? ברוב המקרים, קודם נולד הרעיון, ואחר כך אני מחפש בתוך המחסן עץ שיתאים לרעיון. יש מקרים שאני מוצא עץ והוא מוליד את הרעיון, אבל בשני המצבים... שאתה בעצם רואה את הגזע ואתה אומר, אני יודע, זה פשוט יוצא ממנו. נכון. אבל בשני המצבים, הפסלים, הרעיונות הם אני. זה תוצאה של הרקע שלי, תוצאה של החוויות שלי, תוצאה של האהבות שלי. אנחנו יכולים לראות את הפסל השמאלי ביותר, רקדנית פלמנקו. זה שורש של עץ תפוז, שראיתי שם מניפה כזאת של הסמלה של הרקדנית שמסתובבת, ורק נשאר לי להוציא את הרגליים שלה ומהמותניים ומעלה, וליצור את רקדנית הפלמנקו. אבל רוב הפסלים האחרים שנמצאים כאן, זה פסלים שקודם נולד הרעיון, ואחר כך חיפשתי את העץ המתאים. כמו לדוגמה, הפסל השני משמאל, זה היה לקראת פסח שנה שעברה, ודיברו הרבה בטלוויזיה על בתי תמחוי, קמחא דפסחא, אנשים שאין להם מה לאכול, ומאוד משך אותי לפסל דמות של בית תמחוי. ואז אנחנו רואים מתוך עץ אקליפטוס אדום, דמות מחזיקה את הכף מרק, מחזיקה אותו באמצע, כי יש פרקינסון והיד רועדת, ועל מנת שהמרק יצליח להגיע לפה, היא לא מחזיקה אותו בקצה כמו שאנחנו רגילים. לפניה סיר שמכיל את המרק עם הבשר, עם הלחם, וביד ימין, יד שמאל שלה, פרוסת לחם נגוסה. בהחלט הכל עובר מהיצירות. אתה מסתכל על הפסל ומתחילים להציף אותך רגשות. איך אתה עושה את זה? זה האתגר הגדול שלי. אני אוהב דמויות, אני אוהב לראות אנשים. אתה למדת או שזה... השתתפתי בסדנה של הנס קנטור בתל אביב. זה לא לימוד ממסדי. משתתפים בסדנה, כל אחד עושה מה שהוא יכול, משהו בדרך שהוא מתקדם. וממנו למדתי הרבה. אם כי התחלתי את האהבה לעץ הרבה יותר מוקדם. אתה לא מוכר? לא מוכר, כי הצבתי לעצמי מטרה לחיות כמו שחייתי קודם, עם הכספים של הפרישה, והחסכונות שיש לי יישארו כחסכונות למקרה חירום, או לסייע לילדים. וגם אם אני אמכור, אז התוספת כסף תהיה תוספת חיסכון, זה לא יעשה אותי יותר מאושר. אבל כשהם סביבי, או יוצאים לתערוכה, אני מתגעגע אליהם, חוזרים הביתה, אני רואה אותם. אתה מאוהב בעבודות שלך. נכון, נכון.
ובצדק רב. נכון. אפשר אבל לבוא לראות אותן? כן, אפשר לתאם איתי טלפונית, אפשר דרך פייסבוק, יש לי אתר שהוא תת-אתר בתוך קהילה בינלאומית של אנשים שעוסקים בעץ. אם יחפשו אלי אדמית באנגלית, אפשר למצוא את הפסלים. אלי, תודה רבה שבאת. תודה לכם. איש כל כך מיוחד. תודה. תודה רבה.